אזהרה. הטקסט המוקלט שלהלן מכיל חומר אינפורמטיבי בלבד, ואין לפרש אותו כתחליף לייעוץ מקצועי. תכניה אינם מעידים על המלצה לטיפול רפואי או חלופי מכל סוג שהוא, והשימוש בו הוא באחריות הבלעדית של הקורא והמאזין. אודיו מספר 7. שלום. במפגש אחרון שלנו הסתיים את החלק הראשון של הקורס. למדנו את היסודות של מדיטציה טבעית ובסיסית. עורקנו את מוחנו. התרכזנו לעומק. למדנו שיש דרך אחרת לעשות דברים. לנקות את המוח מדי פעם, מכל הזבל שאנו מכניסים לתוכו. מכל הדברים כל כך טובים וכל כך גרועים שאנו מדמיינים ומטרטרים את מצב נפשנו. נכנסנו כך לעולם של עושר אמיתי, שליטה עצמית ואיזון רוחני. נמשיך בהקדם עם החלק השני של הקורס. אנו נכנסים לעולם המדיטציה כשעינינו פקוחות, אשר מעכשיו נקרא לו מדיטציה פתוחה. קודם כל עלינו להסביר מדוע לעתים יהיה כדאי לתרגל מדיטציה בעיניים פקוחות, ומה אנו אמורים לקבל ולהרוויח מתרגול זה שלא השגנו מקודמו. מדיטציה זו עובדת במקרים בהם אנשים אחרים רואים אותנו, אך אנו לא רוצים שיגלו אותנו עוסקים במדיטציה. אך זו אינה הסיבה העקרונית. אולי אנחנו רוצים לשמור על המשכיות מסוימת בתרגילים, ולא תמיד נהיה בבית, אז נוכל לתרגל מדיטציה בתורים ארוכים, בחדר ההמתנה של משרד רופא, תוך כדי נסיעה ברכב כמלווה לנהג, באוטובוס, ברכבת, או בכל אמצעי תחבורה אחר, או פשוט לשבת על הספסל בגן שעשועים ציבורי ולתרגל. בכל פעם ובכל זמן בו אנו לא לבד ולא בבית ומתכוונים לתרגל במדיטציה, אנו נוכל לעשות זאת בזכות הטכניקה של מדיטציה פתוחה. בזמן שאתה לומד ומתרגל את הטכניקה החדשה, במקביל עליך להמשיך לתרגל לפחות תרגיל יומי אחד של תרגיל המדיטציה הרגיל אשר סיימנו ללמוד. בנוסף, המדיטציה הפתוחה מביאה שינויים בטכניקה שעשויים להביא תועלת משמעותית למתרגל בדרכים רבות ובכמה הישגים. אתה יכול להשיג עומק רב יותר בהיבטים מסוימים, וזה יהיה נוח יותר ביחס לנושאים מסוימים. על כל מתרגל לבצע בדיקות משלו, מכיוון שההוצאות אינן כלליות, אלא אינדיבידואליות עבור כל מתרגל. בנוסף, עלינו לקחת בחשבון כי מדיטציה מזוג זה כוללת אתגר גדול יותר מצד המתרגל. הסיבה לכך היא שדרך העיניים אנו עלולים לאבד כל הריכוז הפנימי שלנו
היקף הסחת דעתנו בעולם החיצון, כי כל מה שמתרחש בחוץ ייכנס דרך חוש הראייה. כל זה יקשה למתרגל להתרכז פנימה. לאחר מכן נאלץ לעשות מאמצים גדולים יותר להשגת רמת הריכוז הנדרשת. היתרון הוא שברגע שהמוח תלמד להתגבר על הקשיים הללו, יהיה הרבה יותר קל ופשוט כשנרצה שוב לתרגל במדיטציה בעיניים עצומות. אז נתחיל בתרגול החדש. אנו מניחים שאתה כבר נמצא במקום עדפתך ויושב במושב הנוח ביותר שלך. מאוחר יותר, לאחר שלמדנו אותו ותרצה לתרגל אותו, תצטרך לשבת במקומות שלא היו לבחירתך, ולעיתים תצטרך לתרגל גם בזמן שאתה עומד. אתה מוצא את עצמך בעיניים פקוחות וממשיך באותה סיטואציה. האפפיים רפואיים כמו שאר חלקי גופך. זה מאפשר למצמוץ שלך להמשיך ולהתבצע בקצב רגיל, ואת ראייתך לגבי הדברים החיצוניים שסביבך מתפקדת כרגיל. אתה מקבע את עמדתך בכוונה לא לזוז. אתה כבר לא מזיז את הראש לשום כיוון. לא עוד סיבובים. העיניים שלך מרוכזות במה שמולך. בדרך כלל, כיצד אנו משתמשים בראייתנו? באופן כללי, אנחנו תמיד מסתכלים עם שתי העיניים קדימה. הראייה שלנו מתואמת ומתמקדת אוטומטית בתמונה שמולנו. העיניים מכוונות אוטומטית ללא פזילה. כך אנו משיגים דימוי חד וממוקד ככל שאפשר לקבל ממה שאנחנו רוצים לראות. אם אנו רוצים להרחיב את הראייה שלנו ימינה או שמאלה, או למעלה ולמטה, בכוונתנו לחרוק מגבולות המסך הוויזואלי שלנו. אנו בדרך כלל עושים זאת על ידי סיבוב הראש על הצוואר, בכל הכיוונים. במקום לבצע סיבובים כאלה עם תנועת העיניים מכוונת לקצוות המסך שלנו. אבל תמיד יש לנו שתי אפשרויות הללו לבחירתנו. עכשיו, עליך לכוון את מבטך קדימה. תמצא תמונה במרחק מסוים ממך. תסתכל קדימה ורחוק אשר אפשר עד לקצה המקום הסגור שבו אתה נמצא. אם למשל המגבלה היא קיר ממוקמת 6 מטרים מהמקום שאתה נמצא, ראייתך תגיע לשם. עכשיו עליך לעשות את מה שעשית רק כמה פעמים בעבר, או אולי אף פעם לא. אסר את הפוקוס מהתמיד תולק, כלומר,
תוך כדי התבוננות בדימוי הקיר שלפניך, תנסה להתבונן במקביל בשתי התמונות שבקצוות המסך. הימין והשמאל הקיצוניים. עליך לנסות להתמקד בתמונות משני הקצוות בו זמני. דבר כזה בטח הוא בלתי אפשרי. אנחנו לא מסוגלים להתמקד ביותר מתמונה אחת בכל פעם. אבל הניסיון יאפשר לך לראות בו זמנית את שתי התמונות הרחוקות זו מזו. דרך זו, וללא כל הבנה, תוכל לראות גם את תמונת הקיר שלפניך, מכיוון שהוא נמצא באמצע שתיים שבקצוות. כך תוכל גם לראות בו זמנית את אותה תמונה של הקיר שמולך, אך מבלי למקד אותה. כלומר, שאתה לא תראה את הפרטים הקטנים שלו, מכיוון שהראש שלך ממשיך באותה תנוחה לקדימה. אז לא תצליח לראות את התמונות הקיצוניות בבירור, וגם לא את הקיר שמולך. אבל אם אתה מתרכז בהם בכוונה להביט בהם, אתה תצליח. פירוש הדבר הוא שאתה תוכל לראות את שלוש התמונות בו זמנית, אך ללא בירור. מצליחים בזה אם מתמקדים רק בקצוות בו זמנית. באופן אוטומטי אתה תראה באותו הרגע גם את תמונת האמצעית. לא תוכל לראות את הפרטים באף אחד מהם, אבל תראה לפניך נוף פנורמי. לאחר הישג זה, אתה מביט בקצה הגבוה והנמוך ביותר במסך. כלומר, אתה מכוון את ראייתך לתמונה הגבוהה והנמוכה ביותר שבמסך, בלי לשכוח כי אסור להזיז את הראש ממקומו. ואתה פועל באותה דרך כנ"ל. בדיוק מה שעשית עם הקצוות השמאלי והימני, אתה עושה בקצוות הגבוהים והנמוכים ביותר. עליך להתמקד בהן בו זמנית. אתה כבר יודע שלא תשיג זאת, מכיוון שהתמונות מרוחקות זו מזו. כמו במקרה הקודם. אך שוב הניסיון ישמש את מטרות התרגיל. לבסוף, תוכל להתמקד ולהתבונן בכל התמונות בבת אחת. תמונת הקיר שנמצאת לפניך באמצע מסך. תמונות הקצוות הימנים והשמאלים שלהן, ואלה שנמצאים בחלקו העליון והתחתון של אותו המסך. חמשת התמונות הללו שתוכל להסתכל עליהן פחות או יותר מטושטשות וללא פרטים קטנים, יאפשרו לך לראות ולהסתכל על המסך המלא שיש לפניך, בו זמנית ובכל רגע נתון של ההווה המדויק בו אתה נמצא. שים לב שמדובר בתמונה גדולה אחת בלבד,
רק כי לצורך העניין נאלצנו לחלקה לחמש תמונות חלקיות. אתה תראה הכל כתמונה אשר מסגרתה מעוצבת בצורת העיניים שלך. וגבולותיה הן בקצוות החיצונים של התמונה. לאחר שהושג זאת, תישאר ממוקד בראייתך השלמה הזאת, וקצת מטושטשת כי חסרים לפרטים שהיה מעניק המיקוד. תחזיק את ראייתך בתמונה הפנורמית הזאת, כל עוד אתה יכול ללא מאמץ מיותר. אל תנסה לראות יותר פרטים ממה שמוצגים באופן טבעי, מכיוון שבמאמץ תוכל להתמקד באחת מהתמונות החלקיות ואז תפספס את המסך הפנורמי הגדול שהוא מטרתנו. בכל מקרה, בהתחלה היא פתאום תפסיק לבד להתמקד רק בתמונה הפנורמית, מבלי שישפיעו את כוונותך להשתתף או לא בהחלטה. או שאולי פתאום תמצא את עצמך חושב על משהו ותנותק מהתרגיל. הדבר הוא רגיל שזה יקרה. אלה מעשים שבהם המוח מתפקד באופן עצמאי לגמרי, עד שהוא מסתגל למציאות חדשה. תתרפא ותתחיל שוב. כעבור הזמן, התמונה הפנורמית תופיע לך מיד ברגע שתתכוון לכך, ותוכל להחזיק אותה כל עוד שתרצה. כשמסתכלים על התמונה הפנורמית, עליך לזכור שאם פתאום אתה מגלה את עצמך ממוקד רק באחד מהתמונות, זה לא אומר שתנותק מהתרגיל. תוכל לחדש אותו על ידי התמקדות שוב בתמונות הקיצוניות, כך שכל האחרות גם יופיעו. אם לעומת זאת, בזמן שצפית בתמונה הפנורמית, עלתה בראשך מחשבה, אז כן, במקרה הזה, תנותק מהתרגיל ותצטרך להפעיל אותו מההתחלה. תתחיל עכשיו לתרגל את תרגיל המדיטציה השלם המופיע באודיו מספר 6. לאחר שתסיים אותו, תפקח את עיניך ותתחיל לתרגל את מה ששמעת באודיו מספר 7 הנוכחי. עד שאתה בטוח שאתה מצליח לראות את המסך המלא, ללא פרטים, אבל כן בכל הרחבותיו. ברגע שתרגיש בטוח בשימוש בטכניקה הזאת, חזור על התרגיל שוב ושוב. יש לך מספר ימים כדי לתרגל עד פגישתנו הבא. עד הפעם הבאה, אושר ובריאות לכולם.